יש מחשבות שמשמינות אותנו, כמו שאתן שומעות. איך נוכל לעבוד עם עצמנו על מנת לייצר מחשבות מנגד וכמובן לצלוח את התהליך, כן? אז קודם כל הנחת יסוד מאוד מאוד חשובה. מחשבות הן כמו עננים, אוקיי? הן פשוט נכנסות, הן מגיעות, הן צצות משום מקום. אנחנו לא יכולות למנוע מעצמנו לחשוב. לא יכולה להדוף מחשבה. מהי המחשבה המשמינה ביותר? הלך לי היום הזה אבוד, הרסתי את הכל, נפלתי. בואו נעצור שנייה, בסדר? כל המחשבות האלה הן מחשבות דומות. מה שאני אוכלת בפרשנות שלי הוא משמין, הוא מלא קלוריות, הוא הורס את הכל. לדוגמה, בסדר? נגיד ותכננתי לאכול צלחת קטנה של פסטה, אבל אכלתי שתי צלחות של פסטה. ותכננתי לאכול משולש פיצה אחד, אבל בסוף יצא שאכלתי שני משולשי פיצה. מה שקורה לי בפרשנות שלי, בשיח שלי עם עצמי מבפנים, ברגע שאני עושה דבר כזה, שבעיניי הוא יהרג בל יעבור, ושאני אומרת אני מתכוונת אליכם, כן, בעיניי זה בסדר גמור, בעיניכם הוא לא בסדר שעשיתם את זה, בעיניכם היום נהרס כרגע, בעיניכם היום הלך, הוא אבוד, אתן נפלתן, זה רק מתוך הפרשנות שלכם לגבי אותו מזון, הוא משמין, הוא מלא קלוריות, הוא הורס לי את כל התהליך. אני באמת רוצה לשאול אתכם שאלה, האם זה שאכלתי משולש פיצה אחד יותר, זה מה שהרס לי את כל התרגול לאורח חיים בריא? זה מה שהרס לי את כל מה שבניתי לאורך תהליך שלם? אני יודעת שאתם אומרות לעצמכם בלב לא. התוצאה, מה שנוצר בעצם מתוך החשיבה הזאת, נוצר פה זה בעצם טריגר שמייצר את המחשבה. עצם זה שאכלתי באופן כזה מייצר את הטריגר שהוא המחשבה שלי של הרסתי הכל. ואז אני אוכלת עוד פרי ועוד עוגה ועוד בורקס קטן, כי מה זה משנה? כבר היום די נגמר, כאילו די הרסתי. ומה שנוצר פה זה בעצם כאוס מטורף, ומ-80 קלוריות של פרוסת עוגה הגעתי לנשנושים ב-800 קלוריות היום. רק כי בפרשנות שלי, אחרי שאכלתי פרוסת עוגה, הגעתי למצב שאני אוכלת נשנושים ב-800 קלוריות באותו היום, רק כי אמרתי לעצמי מבפנים, הרסת, נפלת, חטאת, אבית.